גמדי החוטים, כתבה ריקי זקן. היום אלמד להכין צמידים לבד, בלי עזרה של אף אחד. יש לי חוטים צבעוניים, הוצאתי את כולם, הנחתי אחד ליד השני, ניסיתי לבחור צבעים לצמיד המיוחד שלי. ואז, אוי, זה נורא, הביטו מה קרה. כל החוטים נראים עכשיו כמו כדור חוטים אחד. לקחתי הכדור בידיי וניגשתי להוריי. אבא ואמא אמרו, אל תדאג. בלילה מגיעים גמדי החוטים, בפרימת קשרים הם אלופים. לך לישון כבר מאוחר, תכין צמידים יפים מחר. נכנסתי למיטה אבל לא הצלחתי להירדם, כי חיכיתי להם, חיכיתי לגמדי החוטים. חיכיתי וחיכיתי, פיעקתי וחיכיתי, התקרבלתי וחיכיתי, נעצמו עיניי וחיכיתי. פתאום, כמו משום מקום, ראיתי כובע קטן אדום, מציץ מאחורי הארון, רץ לכיוון החוטים שלי, אחריו רצים עוד שני גמדים. קופצים על כדור החוטים, וחוט אחר חוט אל מותניים הם קושרים. ומסתובבים, ומסתובבים, נראה כאילו הם רוקדים. נדמה לי שגמד אחד רץ לעברי. לא, זה אבא שהגיע להעיר אותי. הצצתי מיד בחוטים, חוט ליד חוט, מסודרים. איבדתי בארון הבגדים, לחשתי תודה לגמדי החוטים. היום אלמד להכין צמידים לבד, בלי עזרה של אף אחד. טוב, אולי רק קצת, בלי להגזים, מגמדי החוטים.